שכירים של חרב מתכנסים בתוך מסגד, הם מדברים עלייך, לא איתי. ודוד של השכן שלי קיבל את הסמגל, סיפרה אשתו של בן של אחותי. אפלה לפתור את המצב הנוכחי, ובין הירוק המציאו זן חדש של מחלה, ואיש אחד טוען שהוא אחי. המונים הפילו בברלין את החומה, ולי ולך נותר רק לקוות.